אני לא יכולה לכתוב עליי כשיש מלחמה הדברים שלי הופכים ערמת פירורי נמלים כל דריכה קטנה מרדדת גבעה למישור ואיך אכתוב עליי אנשים מבוהלים דוהרים לשום מקום ילדים מדממים מבקשים על נפשם הדמעות שלהם מצלמות מהדר כולם מצקצקים ונדים בראשם ואיך אכתוב עליי ואיך אכתוב עליי ואם לא עליי על מה אכתוב על מצביעים מנהלי עולם יושבים בחדר סגור מוגר מוקף זקיפים חמושים לוחצים על כפתור מפזרים ענני ישן ואבק בעיני אנשים משאירים שביל רטוב מדם ודמעות ואיך אכתוב עליי ואיך אכתוב עליי אני לא יכולה לכתוב עליי כשיש מלחמה הדברים שלי הופכים ערמת פירורי נמלים כל דריכה קטנה מרדדת גבעה למישור ואיך אכתוב עליי ואיך אכתוב עליי